יוני תרזה. טוב, בוא נעשה חזרה לדיגנס הזה ש... שהתאמרנו עליו. אפשר להקריא את הערכים. כן, אתה רוצה לראות את זה? אני רוצה. זה... תסביר. אני אמושה לפרזנטציה על הערכים. למה אני? יש פה תרזה. אני? את המייסגת של ועדת חישוב. אני ביום סעד, מהדים עם ועד נרדי. אני לא רוצה את הנטיבית בשוק. בשוק פרזה. יפה הטון. ליבי לא הולך.